עשית את הכל בסדר. הבורג אצל מי שהתמודדת איתו ברגע מסוים נסגר אחרת ממה שציפית שיסגר. מפקד בכיר במוסד עמד בראש מבצע שהסתיים במעצר לוחם מוסד בארץ רחוקה. ואז אני למחרת בבוקר התייצבתי אצלו ואמרת לו, נכשלתי. ואני מגיש לך את התפטרותי. ואז הוא התחיל לצחוק. ואני ישבתי בשיא הרצינות. ואז הוא נתן לי הרצאה בפיקוד ומנהיגות, והסביר שאין מפקד אחד שלא טעה ולא שגע בקריירה שלו, ועם המשוואה של פיטורין על כל כישלון הייתה מתקיימת, אז מדינת ישראל הייתה נשארת בלי מפקדים. המוסד פועל באזור הדמדומים שבין חוקי מדינות זרות לבין הפרתם, ברשות מדינתו שלו ובסמכותה. כל העולם נמצא בתוך הביזנס הזה. אנחנו עושים פעילות חשאית על אדמת צרפת, הצרפתים עושים את זה אצלנו. אם פשלה נקרא לזה תקלה, אתה צריך להתמודד עם שירות ידיד ולהסביר מה... אתה עושה את זה עם קלפים גלויים לגמרי. הוא מבין אותך. כן. הוא יודע שבסך הכל אתה בראש החזית. אתה נלחם בשבילו. מבצע שנכשל עלול לגרור גינויים, גירושים והסתבכות מדינית מצד המדינה שנפגעה. יחסי אמון, במיוחד בין שירותים ידידים, הם הדבר הכי חשוב והכי מכריע. ואם האישיות שלך היא כזו, והתנסית ואתה מכיר אותו, משום שכבר נתקלת בו בהזדמנויות אחרות של עבודה משתפת, של דינים משתפים, אתה יודע בדיוק אם יש לך עסק. האולימפיאדה העליזה, כך קראו לה לאולימפיאדה ה-20 בטקס הפתיחה. שנים אחדות קודם הציב גם הטרור הפלסטיני אתגרים חדשים לפני המוסד. ועכשיו חשיפה ראשונה ובלעדית במבט. אישור רשמי ראשון של ישראל כי עמדה מאחורי מבצע חיסול ראשי המחבלים באירופה בעקבות רצח הספורטאים במינכן. רצח 11 הספורטאים באולימפיאדת מינכן היווה נקודת מפנה בגישת ישראל למלחמה בטרור. ואז באופן מודע נערך מבצע של חיסול או הריגה של ראשי הספטמבר השחור. כל מבצע חיסול אושר כאן בלשכת ראש הממשלה על ידי ועדת שרים מיוחדת שישבה בראשות ראש הממשלה דאז גולדה מאיר. צבי זמיר, ראש המוסד, מונה להיות האחראי המבצעי. אני לא הייתי במוסד, אני לא יודע אם זה נכון. מה? אתה היית אחראי על המבצע הזה. לא, אתה אומר, אני לא יודע. כבר פורסם רשמית, אהרון יריב. לא שזה פורסם רשמית ולא אומר כלום. בתוך זמן קצר חוסלו ברחבי אירופה מחבלים בכירים וקציני מבצעים של אש"ף. השיטות כללו מטעני נפץ מתחת למיטה, שפופרת טלפון מתפוצצת, אותות רדיו בהפעלה מרחוק וירי מטווח קצר. בסופו של דבר חוסלו 7 מתוך 12 המנהיגים הבכירים של ספטמבר השחור, לרבות המנהיג מספר 1, אבו יוסוף. האפקט היה גדול מאוד. משום שהם היו בכירים? בדיוק. אולם הבכיר ביותר מבחינה מבצעית, אלי חסן סלמה, עדיין נותר בחזקת יעד. ביולי 1973 בלילהמר שבנורווגיה, טעו סוכני המוסד והרגו מלצר מרוקני, אחמד בושיקי שמו, במקום את סלמה. אומרים שהוא דמה לו דמיון אחיו, כאילו. היית עסוק בין השאר בהמשך המרוץ של הלפיד שקיבלת מזמיר, בעניין סגירת המעגל עם רוצחי הספורטאים במינכן, נכון? קיבלתי את כל מה שהוא השאיר לי. נכון, והיה לך עוד לא מעט עבודה להשלים, נכון? ודאי שהייתה, לא שום דבר שהיה גמור עד הסוף. 22 בינואר 1979, ביירות.
סלמה, חוד החנית המבצעי ברצח הספורטאים במינכן, טעה טעות גורלית ונסע למשרדו במסלול קבוע. מכונית תופת שתולה פוצצה בהפעלה מרחוק. עלי חסן סלמה, הנסיך האדום בפי המוסד, נהרג במקום. חסן סלמה היה יעד ברור. יעד ברור, בכלל לא היה לנו ספק אם הוא בן מוות. איך הרגשת כלפי החיסול של עלי חסן סלמה האמיתי? ביצוע המשימה. אבל מגיע שלב שיש לך בכל זאת חשבון אישי עם לי להמר, האם עלי חסן סלמה לא הייתה סגירת חשבון? בכלל לא. אובייקט הוא אובייקט. ואם האובייקט הזה סומן, אז לא חשוב מה שקורה באמצע, אתה ממשיך להגיע אליו. זה היה מאמץ אדיר, אבל היה לזה אפקט אדיר. להרתעה, אפקט אדיר. אני הייתי מחזר אותם. וקולתי לאחווני, חודו בלכם. המוסד סתותבענו רג'ולה רג'ולה, וקדירה קדירה. אנשים שיודעים שהם נרדפים, חלוקת הזמן שלהם שונה לגמרי. הם במקום להקדיש את הזמן שלהם לתכנן מבצעים, מבצעי טרור חדשים, הם עסוקים בעצמם ואיך להבטיח את עצמם מפני פגיעה אפשרית שלנו בהם. והרבה אנשי פחה לא תמיד גמרו את הלילה באותה מיטה. או בבריחה או נתנו את נשמתם לאלוהים. במה הועלת לביטחון מדינת ישראל, כאשר יש לו מחליף מן הסתם אולי לא פחות מוכשר? אז הוא גם עובד בתור. מדינה לא עוסקת בנקם. מדינה בדרך כלל עוסקת בסיכול, ולתת מענה לאיומים קיימים. בנקמה צריך להיות משהו אישי, זאת אומרת מעורבות אישית. ופה אנחנו כשלוחיה של המדינה. סיכול זה לא נקם. סיכול זה אומר, בעצם המילה, זה לא לאפשר לטרור להתקיים. אם זה היו מבצעי נקמה, לא יודע אם היינו מצליחים. כשהיה ברור לנו שמישהו מתכוון לעשות, אז עסקנו גם במניעה. שוב פעם, במניעה ולא בנקם. בביטחון ולא בנקם. אין ספק, כשאתה מדבר עם אנשי מוסד בשיחה אישית, ושלא לשידור, שלא לציטוט, הם כולם יגידו לך, אנחנו אמרנו לעצמנו שמי שהרג יהודי ידע שהוא לעולם לא יהיה בטוח. זה לא משנה מה הוא עשה מאותו רגע ועלה. הוא פגע ביהודי, נגמר. היה בהחלט גם נקם. למרות שלא זה מה שהדריך אותנו, לא רק לגבי אנשי מינכן, אלא גם לגבי אחרים. היו עוד חיסולים בתקופת חופי? היו עוד. כן. שלא פורסמו. כן. ואתה לא יכול לפרט. לא. היו ניסיונות לא מוצלחים? היו גם ניסיונות שלא הצליחו. שלא יודעים שלא הצליחו. גם אלה שניסו עליהם לא יודעים שניסו להרוג אותם ולא הצליחו. והיו כאלה שכן הצליחו רק שלא יוחסו למוסד. כן. ולא יוחסו בכלל לחיסול. יכול להיות שזה סתם אנשים נפטרו. היו גם שאנשים נפטרו, כן. הנה דוגמה אפשרית למוות טבעי אך מוזר. ודיע חדד היה טרוריסט רצחני, שעמד בראש ארגון שהתמחה בחטיפות מטוסים ובחבלה בהם. על פי מקורות זרים, ניסו סוכני מוסד להתנקש בו בדירתו בלבנון, אך הוא רק נפצע קל והמשיך בפעילות הטרור שלו, שהגיע לסיעה בחטיפת המטוס לאנטבה. סגירת החשבון הסופי של אנטבה, בדברים שכן פורסמו, הייתה במשהו שכן פורסם על פי מקורות זרים, וזה חיסול ודיע חדד בתקופתך? אתה יודע על זה? משהו? אתה יכול לשתף אותנו? לא. אה? לא. אתה לא יודע או שאתה לא יכול לשתף? לא. לא, לא שאני לא יודע, אני יודע. אבל אתה לא יכול לשתף אותנו? לא. מקורות זרים פרסמו שחדד נגס בשוקולד מורעל או השתמש במשחת שיניים מאוד לא בריאה. ב-28 במרס 78 הוא מת לאחר מחלה. ודיע חדד. מה ודיע חדד? שמעת עליו? שמעתי שמועה כזו רחוקה. הוא נפטר
בסביבה לא כל כך טובה. אללה ירחמו. שכשאתה שואל את הצ'יפים האלה לגבי עובדיה חדד, מדוע הם שותקים? ההנחה של המוסד אומרת ככה. א', ממילא ישימו אותנו, זה ממילא יעזור להרתעה. הסיפור הבא שיחשף כאן נוגע ישירות לארגון הפתח ולכוח 17 שבפיקודו. בתקופת חופי, הפתח, אשף, נעזוב רגע את הפלגים האחרים, התבסס על כמה שיטות של פיגועים מול מדינת ישראל. בין הפיגועים של הפתח באותה עת, יזם הארגון פיגוע ראווה, שעיקרו פיצוץ של 2 טונות חומר נפץ, שהותמנו במחולת צימוקים, שהייתה אמורה להגיע מיוון לישראל. את המחולה תכננו לפוצץ באמצעות הפעלה מרחוק בנמל חיפה. אומרים מודיעין, האומנות זה סבלנות, וגם מזל. מגיעים שמתברר שבשיחת אגב אומר, יש פה איזה 2 ערבים שמציקים לי כל הזמן, הם משלמים לי הרבה כסף, הם מציקים לי והם רוצים ממני מפתח כדי להיכנס למחסן אחר כך. בקיצור, דרכו מגיעים למחולה, מצליחים ללכוד את המחולה בזמן, אחרי שהוכנסו אליה חומרי הנפץ, ובאותו לילה גם להרוג את שני הפעילים. יש איש אחד מסוים שעורך בתקופה הזאת של חופי, נקרא לו א', האיש הזה הוא זה שמחזיק את האקדח או את רובי הצלפים ברוב החיסולים, א', ניגש לפעולה ויורה בראש של שני האנשים האלה. במהלך כהונתו של חופי בוצע ביולי 1979 בקאן שבצרפת חיסול מוצלח בידי גורם אלמוני. זוהר מוחסן, ראש הארגון הפרו-סוריה, סייקה, נורא ונהרג. אחרי זוהר מוחסן, הארגון הטרור אל-אסיפה, שהיה ארגון חזית של המודיעין הסורי, פסק מלהתקיים. באיזו עמידה נכנסים שיקולים מוסריים לסיכולים או לחיסולים? כולם עוסקים בחיסולים.